sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. סוף סוף אני יכולה לשתף אתכן בסרטון הזה. זה לקח זמן, אני יודעת, מהמון סיבות. קודם כל הייתי צריכה לעבור את כל הבדיקות והאישורים של משרד הבריאות, וגם נכנסנו להתפרצות קורונה בישראל, שזה גם עיכב את כל התהליך הזה. אבל מהיום אפשר להשיג את המוצרים של לייט אלגנט באישורים של משרד הבריאות בישראל. אמנם יש להם אישורים של משרד הבריאות בארצות הברית, ה-FDA, שהם מאוד מאוד מחמירים, אבל היה חשוב שיהיה גם אישורים של משרד הבריאות. אז אני אשים לכם כאן על המסך, שתוכל לראות אישורים של משרד הבריאות בישראל, על אבקות אקריל, על הנוזלים, על הג'לים, על כל החומרים, שבאמת אתם יכולות להיות רגועות. זה מוצרים שיש להם אמא ואבא, מוצרים עם ביטחון, שבאמת משרד הבריאות מאשר אותם, והם עברו את כל התקנים ואת כל הבדיקות. בנוסף, אם תיכנסו לאתר של לייט אלגנט, תוכלנה לראות שמה שהם הוסיפו את ישראל על המפה, ויש משווק מורשה בישראל, הוא היבואן של החברה בישראל, וזה ענת סלישר, שיווק לציפורניים. אז כך שהיום אתם באמת יכולות להזמין מהחברה בלב שקט גם מוצרים היפואלרגנים וגם מוצרים שמאושרים על ידי משרד הבריאות בישראל. הסרטון הזה התחלק לשלושה חלקים. בחלק הראשון אני רוצה באמת להראות לכם את האבקות אקריל, את הגדלים של הקופסאות, את הגוונים היפים. אני אישית אוהבת מטה שרופה על הגוון של הבלש. תראו איזה שם יפה. הגוון הזה אני עובדת איתו המון, אבל אני רוצה ככה לשתף אתכם בכל מה שיש, וכמובן בנוזל אקריל. החלק השני, אני אראה לכם איך אני עובדת עם המוצרים, כי בעיניי ההפקה והנוזל מתאימה גם לתלמידה שהיא בתחילת הדרך, והיא ככה עדיין לא יודעת להשתלט על הכדורים ולחבר בין הפקה לנוזל, וגם למקצועית שעובדת מהר. אז אני אראה לכם באמת את הטריקים שלי ואיך אני עובדת עם זה, וכמה ההפקה הזאת נוחה. אתן לא מבינות כמה היא עמידה וחזקה. ובחלק השלישי והאחרון, שבעיניי זה השוס, זה בונות ציפורניים מספרות. לפני כמה חודשים ביקשתי מענת שתיתן דוגמיות במתנה לבונות ציפורניים שבמיוחד נתקלו באלרגיות, אם זה אלרגיות עליהן או אלרגיות על הלקוחות שלהן. אתן יודעות שיש בעיה בארץ מאוד חמורה, אני אפילו הוצאתי כמה סרטונים בערוץ על זה, על בונות ציפורניים שמספרות שיש אלרגיה שמתפרצת ברמות נוראיות. זה מתבטא בגרד מטורף באור, שאת רוצה לקרוע את האור, היד שמתנפחת. אתם תכף תראו בסרטון, בבונות ציפורניים שמספרות על התופעות, אני גם צילמתי אותן והן צילמו את עצמן, שתוכלנה לראות למי שלא נתקלה בתופעה כזאת. אז ההפקה והנוזל כמובן זה היפואלרגני, כך שאפשר לעבוד בביטחון יותר גם למישהי שחוותה אלרגיה ומתנסה עכשיו עם ההפקה והנוזל, אז אין אלרגיה. אז באמת זה השוס של הסרטון, וכל כך שמחתי לראות את זה, כי באמת כל דוגמית שנתנו חזרה ביקורת מדהימה, שווה לחכות. זהו, אני רוצה להגיד לכם שאני כל כך שמחה שעשינו את זה ושהצלחנו. יש לנו היום בישראל מוצרים וחומרים שהם היפואלרגנים, מאושרים על ידי משרד הבריאות, הם עמידים, הם חזקים והם נוחים מאוד לעבודה. אחד הדברים שאני מאוד אוהבת זה למצוא מוצרים וחומרים שנוחים לנו. אל תשכחו שאני מגיעה מהכיסא שלכן. אני בונה ציפורניים לפני הכל. אני בונה ציפורניים שיושבת כאן ומקבלת לקוחות כל יום. ולכן מאוד חשוב לי לעבוד עם דברים שנוחים לי לעבודה. אם זה מכחול בנייה שבניתי אותו, שהוא יהיה מיוחד לעבודה שלנו ולא מכחול שאנחנו היינו קונות, הוא היה מתנפח והוא יאהבה, שכאן יש לו את האובי להרים את הכדור ופה הוא דק. אני מקופפת אותו אמנם. הרבה שואלות את ענת, למה מכחול של רחלי ככה, אני רוצה כזה. אז זה אני מקופפת אותו, ונדמה לי שאני הסברתי לכם באיזה סרטון בערוץ.
אבל הנוחות שיש לי במכחול הזה, הדקות שיש לו כאן, שאני יכולה פה להיכנס בפינות, בצדדים, עושה לי עבודה ממש טובה. הראש קרחת, שהכרתי לכן אותו לפני בערך 5 שנים, אני מקווה שאתן יכולות לראות אותו, למי שלא מכירה, למרות שאני בספק, פעם היינו עובדות עם הראש הכתום הזה, הוא היה פוצע עד שהבאתי לישראל את הראש קרחת, קראתי לו ראש קרחת, ומאז, אני לא חושבת שיש היום בונת ציפורניים שלא מכירה את הראש הזה, הוא ראש שכבר לא פוצע כי יש קרחת ואתם לא יכולות לפצוע. ועכשיו המוצרים והחומרים שבעיקר, בעיקר זה היפואלרגני, זה דבר שאני מאוד מאוד שמחה. והלוואי שאני אצליח ככה כל פעם להביא מוצרים וחומרים ודברים שישפרו לי את העבודה יותר ויהיו לי נוחים בעבודה, ואת הכל אני מעבירה הלאה. אז אני מאוד מקווה שתיהנו מהסרטון, ויאללה, מספיק לחפור, בואו נעבור לסרטון. אז אלו בעצם ההפקות של חברת לייט אלגנט, ואני רוצה להראות לכם את הגוונים ואת הגדלים. אז אני עובדת המון עם ההפקה בגוון בלש, איזה שם מהמם, בלש פינק, וזה הגוון שלה, וניתן לקנות אותה גם בקטן וגם בגדול. הקטנה, הכמות היא 45 גרם, והגדולה, הכמות שלה 180 גרם. קופסה ממש גדולה. יש אותה גם כן בקליר, ואני עובדת איתה בעיקר בעבודות אקווריום. היא שקופה, היא מדהימה, השקיפות שלה פשוט מדהימה. גם ניתן לקנות אותה בקטן או בגדול. וההפקה של הקאבר שאני פחות עובדת איתה, אבל מה שכיף שבאמת ניתן לקנות אותה בקטן או בגדול למי שעובדת עם זה יותר. ויש כמובן את ההפקה הלבנה, הפקת טיפקס, שאיתה אנחנו גם עובדות בעבודות אקווריום או בפרנץ' קבוע או בבייבי בומר גם כן. הנוזל אקריל 118 מיל, זה הבקבוק הקטן למי שרוצה קופסה ובקבוק קטן, ויש את הקופסה הגדולה, תראו איזה אריזה מהממת, שזה 473 מיל. אז אלו בעצם הגוונים של האבקות והנוזלים של החברה. Life is happy but it's so insane. We must merely make a choice. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. אני מורידה מעט את הנוזל ואני מניחה, מנגבת טיפה, ואני יכולה להתחיל לאבד אותו, וזה מה שכיף, כי הוא לא מתייבש מהר כמו שאתן יכולות לראות, ואני יכולה להמשיך לעבוד איתו על הציפורן של הלקוחה. ברור שעל הטיפס הוא מתייבש יותר לאט, כי חום הגוף מייבש הרבה יותר מהר את האקריל. אבל אם את חדשה בתחום, אז את יכולה להתאמן ולעבוד מבלי לפחד שזה יתייבש לך. הרבה בנות היו מספרות לי שהן קונות אבקת אקריל ונוזל, והן לא מספיקות לאבד את הכדור והוא כבר מתייבש להם על הציפורניים. זה לא. פה את יכולה לשלוט, לכן אני מאוד אוהבת את ההפקה, כי היא מתאימה גם לתלמידה, למי שמתחילה בתחום, וגם למקצועית שעובדת מהר. אז אם את מקצועית שעובדת מהר, אז זה בכלל יהיה לך ממש כיף לעבוד איתו. אני לוחצת, אתן רואות, אני עובדת איתו, לא מחכה אפילו שנייה, וממשיכה לאבד את הכדור, הוא לא מתייבש, ואני מצליחה לאבד אותו בצורה מושלמת על הציפורן. אני אקח כדור קצת יותר גדול, בלי להוריד נוזלים עכשיו. אני מניחה, והוא יותר רטוב. אז אני אחכה קצת, אני לא אמהר. זאת אומרת, יש פה משחק מאוד יפה שמאפשר לך, גם לך כמתחילה בתחום, או לך מקצועית שעובדת הרבה יותר מהר. אם אני עובדת עם זה וכיף לי, ואני עובדת 16 שנה בתחום, אז אני יודעת מה שאני אומרת. אני אקח כדור יותר קטן, יורד את הנוזלים ואני אניח. אני מנגבת את המכחול ומחליקה.
אז זה הגוון של הבלש, אם לא אמרתי. פשוט מקסים. אתן רואות בנות, זה בעצם ההנחה של החומר, שהיא מאוד מאוד קלה, וזה לא בגלל שאני שולטת במכחול, בגלל שבאמת ההפקה הזאת נותנת לי את הרוגע להניח את הכדור על הציפורן ולא להילחץ, זה לא מתייבש לי באמצע, זה לא נוזלי מדי, אבל ברור, אם את לא יודעת לקחת ואת לוקחת ואת שמה והוא מים כזה שהוא נוזלי לך יותר מדי, זה אומר שהיחס שלך לא נכון, כי לקחת כדור עם הפקה ונוזל הזה הוא פשוט מושלם. אני לא יודעת איך להעביר לכם את זה במילים, כמה שזה נוח וכמה שזה כיף, גם לי כמקצועית שעובדת הרבה זמן בתחום, או למישהי חדשה, הייתי מאוד מאוד שמחה לעבוד עם הפקה כזאת שהיא לא מתייבשת לי, היא לא נוזלית מדי, אתן רואות? פשוט נוח לי. ואם אני רוצה לעבוד יותר מהר, אז אני אנגף טיפה את הנוזל מהמכחול, ואז אני יכולה לעבוד מהר. אבל ההרגשה שאת עובדת עם הפקה כזאת היא כל כך נעימה וכל כך נוחה, שאני באמת ממליצה לכל אחד. וכמו שאתן רואות, אני עובדת עם ההפקה הזאת ועם הנוזל הזה. רחלי, אני בונה ציפורניים, ראיתי את הסרטון שלך בשידור חי. ברגע שעשיתי מילוי בחג לעצמי, ראיתי שיש לי אלרגיה וכילופי אור מסביב לקטיגולה. עם הפקה שעבדת איתה. עם הפקה שעבדתי איתה עד עכשיו. שיש לך רגישות. ופתאום רגישות. אוקיי. רצתי לכאן מיד. איפה התבטא האלרגיה? במה? מסביב לקטיגולה. כן, אני רואה פה שזה נפוח. נכון. ומה היה לך עוד מנפיחות? היה גרד גם? גירוד. אוקיי. גירוד אדום וכילוף. אוקיי. אז אני בעצם נותנת לך עכשיו דוגמית קטנה שתתנסי. כמו שאמרתי לבנות בשידור חי בפייסבוק, שמי שרוצה דוגמית היא מוזמנת לקבל. ותשלחי בוואטסאפ לענת בשבילי, אם באמת אין אלרגיה, למרות שאני יודעת שלא יהיה לך אלרגיה. אני די ונפתור את הבעיה. בדיוק, וזה חשוב לי בעצם שעוד בנות שיש להם אלרגיה, שיש להם בעיות, שיש להם לקוחה, חלק פרשו מהתחום, שיהיה להם סוף סוף פתרון. סוף פתרון, נכון, אמן. יופי. הלוואי וזה יעזור ויפתור את הבעיה. זה יעזור, זה יעזור. תודה. אני עובדת באקריל כבר הרבה זמן. פיתחתי אלרגיה מאקריל. מסביב לקטיגולה של הדמומיות וכיפי אור. התנסיתי בהפקה החדשה שלך של ההיפואלרגים, וזה פשוט פתרון אדיר. והנה אני אחרי מילוי של 24 שעות, ושוב אתם יכולים לראות, אין הדמומיות, אין כילופים, ופשוט הפקה מהממת. טוב שיש דבר כזה. היי בנות, אני יושבת כאן עם תלמידה שלי שמספרת לי סיפור שאתן חייבות לשמוע. תספרי להם מה שאת אמרת לי, תראי להם גם את זה, את היד. נגעתי בנוזל אקריל, במכחול שלו, בידיים חשופות, בלי כפפות. ויום למחרת התעוררתי ממש עם ידיים, עם האצבעות ממש ממש נפוחות, שזה הגיע לשלפוחיות. אני כרגע במצב שזה כבר החלים. וואה, זה החלים. זה החלים. הידיים היו ממש פצועות ופתוחות, ונפוחות מאוד. אוקיי, אז מה שאני עשיתי בנות, אני עכשיו בניתי לה ציפורן ושמתי לה את ההפקה ואת הנוזל החדשים שאני מדברת איתכם עליהם כבר בכמה סרטונים. ושמרי, תשלחי לענת בוואטסאפ. בדרך כלל אלרגיה היא באה מתפרצת אחרי כמה שעות, זה מתנפח ומגרד וכולי. תשלחי לענת מה קורה מחר, כי אם עד מחר לא יקרה כלום אז זה נהדר, כי כמו שאמרתי לכם, ההפקה והנוזל זה היפואלרגני. בסדר? בסדר, גמור. אוקיי. Okay. אז הנה סרטון של הידיים שלי. אני רק אקדים ואומר ששנים אני עושה בנייה באקריל, ובכמה חודשים האחרונים פיתחתי אלרגיה מטורפת לאקריל, שמתחילה בגרד נוראי בציפורניים, ואחרי שעתיים שלוש נפיחות בכל האצבעות, ממש של פוחיות שהאור נפתח. הנה השאריות של מה שקרה לפני שבוע, ועכשיו אחרי 24 שעות, בהפקת אקריל החדשה והמדהימה שלך, שאני ממש מחכה לה, אין שום תופעות לוואי, אין שום סימן לרגישות, כיף לדעת שיש מוצר כזה, ותודה רחלי על הכל, את מדהימה. היי רחלי, לאחרונה גיליתי שאני אלרגית לנוזל אקריל, זה התבטא בגירודים, בבועות וחתכים בעור, הנה דוגמה של אלרגיה, שזה כבר שבועיים או שלושה ככה,
ניסיתי את האבקה והנוזל החדשים שלך על שתי אצבעות, אז קודם כל ממש ממש נוח לעבוד עם זה, זה ממש כמו חימה. אפשר לשחק ולאבד את החומר כמו שצריך, ואני ממש מרוצה. גם המקרו שלך מעולה ונוח לעבודה, אז כיף לדעת שיש פתרון גם לאלרגיות. הנה, אין לי פה שום דבר, כמו שרואים. וזהו, אז תודה לך, את מדהימה. ותודה על המוצר הזה. טוב, אני משתמשת כרגע בדוגמית שקיבלתי מענת של אבקת אקריל היפואלרגנית. יש לי כאן לקוחה שהיא לפני מילוי של אקריל. היא טענה היום שהיא סבלה מגירודים כאשר השתמשתי לה באקריל רגיל בפעם הקודמת. אנחנו נעשה ניסיון עכשיו ונשים את האקריל החדש, ההיפואלרגני, ונראה כמובן מה ההשלכות של זה. טוב, יהודית הגיעה אחרי שבועיים למילוי, לאחר שהשתמשנו בחומר האקריל ההיפואלרגני. יהודית, מה הרגשת? גירד, לא גירד? מה הרגשת אחרי המילוי שעשיתי לך? קודם כל, באותו רגע שעשית את זה, זה היה בסדר גמור. קצת למחרת גרד לי, אבל ממש לא כמו בפעמים הקודמות. ממש לא. אוקיי, תודה יהודית. בוקר טוב, ענתי. יש לי כאן לקוחה שיש לה קצת סביר להניח אלרגיות, כמו שניתן לראות. איפה היד השנייה? תראי לי אותה. פה יש לנו בכף היד. אז כרקע בפעם הראשונה עשיתי לה מילוי עם החומר של לייט אלגנס שלקחתי מרחלי, ואנחנו נחכה לעוד חודש לראות איך היא חוזרת. יש כאן עוד? כן, גם פה. אנחנו נחכה שהיא תחזור לראות אם יש שיפור. תודה. בוקר טוב, ענתי. הנה הלקוחה שעשיתי לה מילוי באקריל עם החומרים שקניתי מרחלי של לייט אלגנס. הלקוחה חוזרת ואין שום דבר באצבעות. כנראה שזו באמת הייתה אלרגיה לאקריל, והכל נקי, אין שום דבר בין האצבעות. אז כנראה שהחומר הזה הוא פשוט פלא פלאים. יום בוקר נעים. טוב, ענתי. זו לקוחה שאני עושה לה בדרך כלל מילוי ג'ל, כי היא אלרגית לאקריל. אז כרגע עשיתי לה את כל הציפורניים בג'ל בנייה. וציפורן אחת, כרגע סיימתי לבנות אותה. זו ציפורן באקריל שלכם, של לייט אלגנס. ואני אקבל ממנה משוב בימים הקרובים, אם התפתחה אלרגיה או לא, בתקווה שלא. יום טוב. בוקר טוב, ענתי. זו הלקוחה שהייתה אצלי לפני 3 שבועות, שאני עושה לה בדרך כלל בג'ל בנייה. זו הציפורן שהשתמשתי בה, אקריל, שרכשתי ממך. היא כמובן סובלת מאלרגיות. והנה, אחרי 3 שבועות, שנתנה לי לעשות ציפורן אחת, חזרה והציפורן נקייה, עם האקריל שלך כמובן. תודה רבה, יום נעים. בוקר טוב, ענתי ורחלי. זו לקוחה שלי שחזרה למילוי פעם שלישית עם החומרים הנדירים שרכשתי ממך, ענתי. הלקוחה הזו סבלה מאלרגיה בכפות הידיים, בין האצבעות, וכמו שאפשר לראות, הכל נקי. תודה ויום נעים. היי ענתי, הנה הלקוחה חוזרת אליי פעם שלישית למילוי עם המוצרים שלכן כמובן. אין שום אלרגיות, ידיים נקיות לגמרי, יד שנייה גם, הכל הולך ופוחת. יום מקסים. טוב, אז בהמשך לסרטון של כל הבנות שאתן צופות כרגע, אני גם באמצע עבודה, אבל גילי נכנסה, וחשוב לי שגם תראו על העמידות של האבקה,
ולא רק על זה שזה היפואלרגני. היי גילי, מה שלומך? היי מאוד. אז מאוד אהבתי לשמוע את מה שאת אמרת עכשיו. את יכולה לחזור על זה בפני הצופות של היוטיוב לגבי אבקה שרכשת ואת עובדת איתה? כן, אבקה מדהימה, הכי טובה שהשתמשתי בה. למה? העמידות שלה ואיך שהיא נמרחת והחוזק, ואין נפילות, אין כזה דבר נפילות, זה פשוט מדהים, אני ממש ממש מרוצה. עשית לעצמך, אני רואה. עשיתי גם לעצמי, כן. וזה בעצם מבדיל אותה מאבקות אחרות שהשתמשת, או שיש עוד איזה משהו שאת יכולה להגיד? מגיע למשל, מה את במיוחד להבדיל מאבקה אחרת שעבדת בעבר? במיוחד אהבתי שהן נוחות, כיף להשתמש בהן, ממש, קלה קלות, זה מקצר גם זמנים. ברגע שהאבקה הנוחה, וגם זה פשוט יוצא יפה כשאת משייפת, להבדיל מזאתי למשל שזה אקריל אחרת, אם אפשר לראות, אז זה גם צורה לא יוצאת משהו, כאילו כמה שאני אנסה לשייף יפה לעומת זאת, וזה יפה הצורה יוצאת, כי זה הכל מחליק, הכל נוח, הכל ממש מדהים. דילי, מאיזה אזור בארץ? אני מרמת גן. ואת עובדת איפה? בבית. מהבית. גילי מה? גילי מדר. אוקיי. טוב, תודה רבה גילי. תודה לך. Savannah, let's all take a ride. Savannah.